לקרוא הרבה. לקרוא הרבה חומר שלא הספקתם לקרוא במהלך השנה, פסקי דין חשובים, במיוחד בתחום שאתם הולכים להתמחות בו, להרחיב את הידע בתחום הזה, לדעת אחר כך לשלוף את הדברים, זה בעיניי הטיפ הכי חשוב. אני חושבת, ממליצה לכל מי שלומד, לא לוותר ולא לעשות קיצורי דרך. הרבה מאוד עושים קיצורי דרך, חושבים שאם יקחו סיכומים, אז זה יהיה מספיק ודי, כי הם מצליחים לעבור את המבחן, אבל זה לא מספיק. כדי להכיר את ה... באמת, במיוחד בתחום המשפטים, להכיר לעומק את הדברים, אתה צריך באמת לעבוד ולקרוא בעצמך, ולהיות נוכח בשיעור, ולהקשיב לדברים שהמרצים אומרים. לקרוא את הפסק דין מתחילתו ועד סופו הרבה פעמים, ולא רק את הרציו. זה דברים שאני חושבת שבתחילת הדרך אנחנו דילגנו עליהם, ותוך כדי תנועה הבנו שהם מאוד מאוד חשובים.